מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיה תנעמי. ערב שבת שלום, פרשת דברים, פותחת בפסוק, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן וכולי. אומר רש"י, אלה הדברים, לפי שהם דברי תוכחות, ומנה כאן כל המקומות שהכריסו לפני המקום. לפיכך סתם את הדברים והזכירם ברמז מפני כבודם של ישראל. לאחר מכן, בפסוק ג' כותב רש"י, והיא ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, מלמד שלא הוכיחם אלא סמוך למיטה. וממי למד? מיעקב אבינו, שלא הוכיח את בניו אלא סמוך למיטתו. אמר ראובן בני, אני אומר לך, מפני מה לא הוכחתיך כל השנים הללו, כדי שלא תניחני ותלך ותדבק בעשיו אחי. ומפני ארבעה דברים, אין מוכיחים את האדם אלא סמוך למיטה, כדי שלא יהיה מוכיחו וחוזר ומוכיחו, ושלא יהיה חברו רעהו ומתבייש ממנו, וכן יהושע, להוכיח את ישראל אלא סמוך למיטתו, וכן שמואל וכן דוד על שלמה בנו. ונשאלת השאלה, מה מעלה בכך שהתוכחה היא אכן אמורה להיות דווקא סמוך למיטה? שנית, הרי זו מצוות עשה של הוכח תוכיח את עמיתך בכל פעם שאדם נכשל. וגם המציאות מתוך הפסוקים מראה לנו שהיה כמה וכמה פעמים שמשה הוכיח את ישראל בשעה שחטאו. והיום משה אל העם אתם חטאתם חטאה גדולה, ואחר כך בספר במדבר שימעו נא המורים, וגם יעקב אבינו הרי אמר לבניו עוד לפני מותו, אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ. אז יש להבין מה הפירוש בדברי המדרש, שמשה ויעקב לא הוכיחו אלא סמוך למיטתם. רש"י בפרשת וזאת הברכה, כותב וזאת הברכה שברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. אומר שם רש"י, ואם לא עכשיו אי מתי. אז יש פה סתירה לכאורה בין המימרות. אנחנו אומרים שאדם צריך להוכיח את בניו לפני מותו, ואילו משה רבינו שלמד מיעקב, הוא נתן להם את הברכה לפני מותו. העומק של העניין הוא, אם נבין באמת מהי המשמעות של תוכחה. התוכחה האמיתית שעליה מדברים בחז"ל, שיעקב לימדנו שמוכיחים לפני מיטתו, אין הכוונה היא על דברי מוסר לומר לאדם את החסרונות שלו. מזה לא תמיד יוצא תועלת. התוכחה הכי אמיתית זה וזאת הברכה. אומרים לבן אדם, תראה כמה יכולות יש לך. תראה לאיזה דרגות אתה יכול להגיע. תראה למה הגעת ומה עוד אתה יכול לעשות. התוכחה הזאת היא תוכחה שמשלימה את האדם. היא נותנת לאדם הרבה יותר יכולות, הרבה יותר כוחות מה שסתם יגידו לו שהוא לא בסדר. וזה מה שלמד משה רבינו מיעקב אבינו. הוא לא למד מיעקב אבינו מתי מוכיחים, אלא הוא למד ממנו גם דבר נוסף. מה אומרים לאדם שרוצים באמת לכוון אותו לדרך הנכונה? מה שיעקב אבינו אמר לפני מותו, זה שהוא לקח כל שבט לשבט ואמר לו את התכונה, את הכוחות שלו, מעשה איש ופקודתו, כמו שאומרים בתפילת הימים הנוראים, להציב לאדם את הראי, את התמרור, את הדרך שמתאימה לו בעבודת השם. וזה מה שאומרת לנו הפרשה. התוכחה האמיתית לא אחרי החטא, אחרי החיסרון. להעמיד את האדם על שורש החיות שלו, מה תפקידו בעולם, על זה כתוב פה בפסוק, אלה הדברים אשר דיבר משה לפני מותו, אבל הדברים שהוא אמר להם באמת, זה היה הברכה לבני ישראל. מפני שעד סוף ימיו, אז מצא משה את ההזדמנות לומר לבני ישראל, כל אדם יש לו את הכוחות, את היכולות שלו לעבודת השם, והתוכחה עצמה בעצם הם דברי ברכה לאותו אדם שמסוגל לקבל את ההנחיה הזאת. וייתכן שעל כך אמרו חז"ל במדרש, אמר רבי טרפון, העבודה, לשון שבועה, האם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח? האם יש בדור הזה מי שיכול לקבל תוכחות? אמר רבי עקיבא,
האם יש בדור הזה מי שיודע איך מוכיחים? לכאורה, מה השאלה איך מוכיחים? אדם מדבר עם חברו ואומר לו מה הדבר השלילי שהוא עשה. אלא הכוונה היא, האם יש בדור הזה מי שיודע להבין את העומק של דברי התוכחה, כמו שלמדנו ממשה, כמו שמשה למד מיעקב אבינו, שיש ארבעה נימוקים, שאת התוכחה האמיתית שאדם יאמר לחברו, זה הדברים הערכיים שקיימים בו, הדברים החיוביים שבימים בו, שהם ודאי יביאו אותו לקחו עמכם דברים ושובו אל השם. אין דברים אלא דברי תוכחה. וכך אמר הנביא הושע, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. כוונת הדברים, כמו שכותב הרמב״ם בהלכות תשובה, שיש 24 דברים שמונעים מאדם את התשובה, ואחד מהם זה השונא את התוכחות. על זה אומר הושע הנביא, קחו עמכם דברים, אז נוכל בעזרת השם להגיע לשובו אל השם. שבת שלום ומבורך.